ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו. דני, ג'קי, וואו, שלושת המספוטרים! מה אתם אומרים על הפיטורים שלכם? שהייתי קצת בתמונה הזה, לא? שמישהו שיש לו תסמונת נפוליאון, קשה לו לראות אותנו. בלי הקיצות, אני חושב שבלי הקיצות זה פורסם, אני לא רוצה שפטרו גם אותי בגלל זה, או איזה חבל שאני בבית. כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו דני אחי היקר, אני מאחל לך מה שהייתי מאחל לעצמי, הצלחה בכל מה שאתה עושה. בעזרת השם גם כן לך, אני אוסיף שתהיה זוגיות, ובעזרת השם גם כן תקים בית בישראל. אני אוהב אותך, אתה מבחינתי אחי, זה שאתה אשכנזי זה לא נחשב. בהצלחה בשנה החדשה. דני, שיהיה לך המון המון בהצלחה. תגיד, החמוד שלי, אתה חמוד, אתה מקסים, אתה מתוק, תצליח, תהנה מהחיים. בהצלחה. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה. חסרו לי כמה אנשים פה, נראה ביניהם מאיר מנוש היקר, וארגוני מנוש, דני דיזנגוף, למרות שהוא עובר, אבל עדיין כבר לא יהיה כמו שהיה פעם. ג'קי, גם כל המחירות שהיה לנו, ויכוחים שלנו, בסופו של דבר תמיד היינו חברים טובים ואחים. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות